יכול להתגייס, אני מסביר לך. אני מצטער, אבל זה לא תירוץ. מה התירוץ? אני אסמטי. תראה אותי דוקטור, אני כולי פריחה. תסתכל איזה צבע נהיה לי. השמש עשתה לי פיגמנטציה. מה אתה אומר? יש מצב לאיזה ג'סטה? דוקטור, אני לא יכול להתגייס. יש לי פלטפוס. פלטפוס! כתוב לי פה שאתה פציפיסט. פיצל עלייה במספר המשתמטות מצהל ומשירות לאומי. בנות מצהירות שהן דתיות כדי להתחמק משירות. אבל רוב הבנות לא מתגייסות, רוב האלו שלא מתגייסות כביכול מטעמי דת, גם לא מתנדבות לשירות לאומי. ו... תקשיב, בוא אני אגיד לך. להפסיק לרדוף אחרי אזרחים להתגייס, להפסיק לנסות להיות צבא גדול, להיות צבא קטן וחסכוני. אז הן אומרות שהן דתיות ואחרי זה מצטלמות בביקיני בחוף באילת, אשריהן צדיקות, הן ברור, הן אחרי זה עושים הפרשת חלה והן מסורתיות, הכל בסדר מבחינתי. זה עדיף על כך שאני גם שירות לאומי לא צריך לעשות. אני רואה בנות שירות הלאומי בבתי משפט שהן, כן, התפקיד, הן לא הולכות לצבא כי הן מפחדים שאיזה סגן אלוף יטריד אותם, ובמקום זה הן עורכי דין מטרידים. לא, הן מפלרטטות, עורכי דין זקנים, הן מפלרטטות עם אנשי היחידה הנפלאה למשמר, לאבטחת אישים בבית המשפט. התפקיד העיקרי שלהם. לא כולם, לא כולם. יאללה, זה יתרום לכלכלה, זה יתרום לכלכלה, גם אם יהיה צבא קטן יותר, וגם אם יהיו בכוח עבודה. אז אני, זה אמירה, זכותו לומר את זה. אם זה יהיה צבא מקצועי וצבא קטן יותר, ואף אחד לא יהיה חייב, אז אני יכולה לקבל את הטיעון שלך. אבל אני אמא כרגע לילדה שמשרתת ונותנת את הנשמה שלה לצהל, והשבוע ביום ראשון נסעתי עד אילת לבאר אורה כדי לחפש מכינה לבן שלי, ואני רואה את הנוער הזה, גם עושה שירות לאומי, גם מכינות קדם צבאיות, גם מתגייס, וזה דוחה. גלית, שזה גועל נפש, הטיפוס המשתמט הוא טיפוס שאותי מגעיל. להפך. לחיות, לא, אותי זה מגעיל, אבל אני מוכרחה לומר שהיום, אני לא זוכרת מי, אבל שמעתי, שאלו, הציגו שאלה לאנשי צבא, יש צורך בעובדים כלליים, בחיילים כלליים? והראל, אין צורך. ברור שאין. ואני לא רוצה את המשתמטת הממורמרת הזו לרדוף אחריה, כדי שתלך לשירות לאומי. משהו ש... אבל לא צריך אותה, גלית. לא צריך אותה בשירות לאומי? לא צריך אותה. צריך אותה ועוד איך. אז למה שמים אותה בבית משפט? עובדי מדינה. אני בכלל... בית משפט זה שירות לאומי. חברים! אני חושב שצריך לבטל את חובת גיוס לנשים במדינת ישראל. מי שתרצה כמובן. כל האופציות פתוחות בפניה, תנו לבנות לחיות את חיים, לא צריך אותם, אנחנו נשמח לקבל אותם אם ירצו. אבל זה שזה גיוס חובה, והמדינה היחידה בעולם, זה שגיוס חובה. בנות יכולות לתרום ביחידות מודיעין. אני לא אמרתי שלא את היום. אז למה אתה כל כך ממהר להיפטר מהם? מי נפטר מהם? אתה! אני פותר אותם מהחובה. מי אתה שתפטר אותם? תפטרי אותי מהחובה. אתה פטור! למה, תודה רבה? יפה. אני כבר בדואן, אני 47. אני לא מבין גם מה אני כדור.